יואו, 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 ברוכים הבאים לפאקינג פודקאסט. היום אנחנו בפרק 5, וזה פרק ראשון שאני עושה לבד ככה עם עצמי פה. האמת ששעה שעה די מאוחרת. אני יותר טיפוס של לילה, ואיכשהו תמיד, לא משנה כמה ניסיתי להילחם בזה, אני תמיד עושה הכל בלילה, הרבה דברים, והולך לישון כזה ב3 בבוקר. אז עכשיו השעה אה, איפשהו בין 2 ל3, לא משנה. וככה אני אשתף אתכם שאני עושה את הפודקאסט הזה מהבית שלי. אני ככה, אחרי פציעה בברך, עשיתי ניתוח לא מזמן, אז אני ככה יוצא מקסימום לסיבוב בחוץ, לקניות כזה, וחוזר הביתה רוב היום. אה, והאמת שתכננתי לדבר על משהו אחד, אבל עכשיו קפץ לי בראש משהו אחר, אז אני פשוט אלך על המשהו האחר שקפץ לי. וזה איך שאנחנו מפרשים דברים בחיים שלנו. אה, אני אסביר למה אני מתכוון דרך מה שקרה לי. אז משחק כדורגל, אני משחק כדורגל כל שבת, בדרך כלל, עד הפציעה הזאת. וככה, נותן את הנשמה תמיד בכדורגל, אני אוהב להתאבד על כדורים וזה. ויום שישי אחד, ב30 לשביעי, במגרש כדורגל, בראשון לציון, אה, על דשא, אנחנו משחקים שם על דשא. אז פשוט היה לי מאבק על כדור, שנפלתי על הרגל לא טוב, והסתובבה לי הרגל, הסתובבה לי הברך, וישר הרגשתי כאבים מטורפים. והאמת שבאותו רגע ממש פחדתי שכאילו הרגל הלכה, ברמה כזאת שכאילו הולכת להיות משותקת או משהו כזה, כי זה היה כאבים ברמות מפגרות שלא חוויתי עד אז. וכזה שפכתי עליה מלא מים וכמעט לא היה לי תחושה בה. אה, ו... וזה אכל לי את הראש ב3 ימים הראשונים של זה, כי הלכתי ישר למיון והרגשתי בגוף שלי שזה משהו שהוא מסובך. זאת אומרת שזה לא ייגמר כאילו בכמה ימים מנוחה. בהתחלה נכנסתי למחשבות של בואנה, למה זה מגיע לי? כאילו אשכרה תנועה לא טובה. מובילה אותי עכשיו לכמעט שנה של חזרה לפציעה שיכלתי לא להיפצע בה בכלל. מתנועה אחת קטנה. אה, והיום אני רוצה לדבר איתכם על הסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו. חלק קוראים לזה הסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו, חלק קוראים לזה הפרשנות שלנו לדברים, ואני אקרא לזה פשוט פרשנות אישית של כל אחד. כי בסופו של דבר, לכל אחד, אה, באופן די מדהים, קורים דברים, יש לפחות אחד, שתי משברים בחיים, לכל בן אדם כמעט. אה, ולכל בן אדם יש דברים טובים שקרו לו בחיים. וכמעט כולנו כאילו עוברים את אותו סייקלים, מה שקרה. את אותו מעגלים של עצב, של כולנו, לא יודע, משווים את עצמנו לאנשים שאנחנו רואים באינסטגרם, כולנו פתאום נופלים לאיזה דאון, כולנו נשבר הלב לפחות פעם אחת. ממישהו, ממישהי, ממשפחה. ולאן אנחנו הולכים עם זה? זאת אומרת, החיים שלנו הולכים לאיפה שאנחנו לוקחים את הסיפור הזה. כי איך שאני רואה את זה, החיים זה לא איזה משהו פתאומי שפתאום קורה משהו, פתאום קורה משהו. זה הכל בנוי על לבנים. זאת אומרת, אני הגעתי לשם בגלל זה. הכל הוא סוג של אנרגיה שזורמת ממקום למקום, ואירועים לא קורים סתם, הם קורים בהמשך לאירוע קודם שהיה.
זאת אומרת, אני נפצעתי בכדורגל נגיד כי הלכתי לכדורגל, כי פעם אחת רציתי לשחק כדורגל והלכתי לאיזה קבוצה. זאת אומרת, הכל זה תוצאה של משהו שעשינו בעבר. ומה שאני בא להגיד פה, זה שהחיים מובילים אותנו לאיפה שלקחנו את הפרשנות למה שקרה לנו. ולאו דווקא לדבר עצמו שקרה לנו. כי לכולם קוראים את ה... אם נשאלת השאלה, נהייתי פתאום פילוסוף, נשאלת השאלה, אם לכולם קוראים אותם דברים ואותם קרייססים כולם חווים מוות וכולם חווים פרדות וכולם חווים דברים כאלה, מה ההבדל בין מי שמגיע למקומות טובים בחיים, מבחינה זוגית, מבחינת כסף, מבחינת גוף, מבחינת חלומות, בוא נגדיר את זה ככה, ולמי שנשאר תקוע. ואחת הסיבות המרכזיות זה אה, שמי שנשאר תקוע במקום, הפרשנות שלו לגבי הדבר היא פשוט לא קידמה, היא השאירה אותו במקום. זאת אומרת, בוא נגיד בוא ניקח דוגמה על גבר שנגיד יוצא לדייט עם מישהי באפליקציות ונגיד ובוא נגיד בוא אני אקח אפילו מישהו בראש שאני מכיר, שאני לא אגיד את השם שלו ברור, אבל בוא ניקח אותו כדוגמה. מישהו שלא כל זה מצליח לו באפליקציות של הדייטים, של טינדר, אוקיי, קיופיד, שהן נהיות לצערי יותר נפוצות מיום ליום. לי היה וכאילו מחקתי באיזשהו שלב, כי אוקיי, זה לא רלוונטי לסיפור, אחרי זה אני אספר מקסימום. ובואו ניקח את הבן אדם הזה שלא כל כך מצליח לו באפליקציות, והופ, אחרי חודשיים שלא היה כלום, פתאום מגיע מאץ' מבחורה, והכל מדהים, הוא מדבר איתה, והשיחה זורמת, ובום, ו, אה, ו, ו, והוא מדבר איתה בטלפון, סיפור אמיתי אגב, והכל הולך מדהים, והם קרובים לדייט, והיא לא עונה לו. ובאותו יום של הדייט, כאילו הם כבר קבעו יום לפני, והיא לא עונה לו, מחכה צהריים, מתקשר אליה, אין מענה. ומגיע הערב ושולח לה הודעה, קרה משהו, אין מענה. אוקיי, בשלב הזה כנראה צריך להבין את הרמז, זה או שהיא מתה, או שהיא פשוט לא רוצה כרגע, או לא מתאים לה כרגע, והכל בסדר. עכשיו, אותו אדם יכול לקחת את זה להרבה מאוד מקומות, את מה שקרה לו. מה שקרה לו, הדבר עצמו שקרה לו, הוא אובייקטיבי. הוא קבע משהו, וזה לא קרה. אבל הניואנס פה זה שהמקום אליו הוא ייקח את זה, יקבע את המשך החיים שלו באותו התחום, וגם בתחומים אחרים. זאת אומרת, בוא נלך על הבחור הזה שמתעצבן, שהוא ממש כאילו, בואנה איך היא עושה את זה, וזה לא פעם ראשונה, ובואנה, איך אני יכול לסמוך עליהם כבר, ועד שקורה זה, ועד ש... זאת אומרת, הוא נכנס לסרט, נכנס לאיזשהו לופ שהוא, לא, כאילו, לופ של עצבים. הוא נכנס ללופ של עצבים. בואנה, זה אולי בגלל בואנה, אולי משהו דפוק בי, ואולי משהו... בואו נהיה כנים רגע כגברים, וגם כנשים לדעתי, חלק מהאנשים, לא כולם, לכולם הבריזו לדייט לפחות פעם אחת. מי שיצא ל5 דייטים, לכולם הבריזו לדייט פעם אחת. אז הוא יכול לקחת את זה למקום בואנה, אולי בגלל שאני לא באדם מספיק טוב או משהו כזה, כאילו, אולי אני לא שווה מספיק, אולי צריך כאילו, עד שאני לא אהיה פחות שמן, עד שאני לא אוריד בקילו, אולי אני לא שווה מספיק, אולי יכול לקחת את זה לשם. ואז, בוא נגיד, זה קורה לו פעמיים אפילו,
הוא יכול להאמין בזה שהוא יכול, הוא לא רק יכול להאמין, אלא זה מה שהוא מסריט לעצמו בראש כמו איזה סרט, שבוא עד שאני יורד במשקל, אני לא יכול, כאילו אני לא יכול לצאת לדייטים, כי אני לא שווה מספיק, בגלל שהיא הבריזה לי, וגם ההיא הבריזה לי, וגם זאת לא עונה לי להודעה פתאום, וכאילו הוא בונה על זה סיפור שלם. ואני יכול להבטיח לכם שברגע שבן אדם אומר לעצמו בראש, הוא יכול ליצור סיפור כאילו מכלום. כל אחד מאיתנו, בגלל זה המוח היא מכונה כל כך מופלאה, שמכל שטות אנחנו יכולים ליצור אשכרה סיפור. ומהאירוע הקטן הזה, הוא יכול, זה יכול לנהל, כל האירוע הזה יכול לנהל אשכרה את החיי דייטינג שלו וחיי זוגיות שלו. זה מה זה מה שיכול לקבוע את החיים. ואני מנסה לחשוב על, אני רוצה לשתף אתכם קצת גועל ממני, זאת אומרת, לשתף משהו שדווקא נתתי לו פרשנות שהיא לא טובה, כדי לשתף קצת מהחוויה האישית שלי, אבל בינתיים אני אשתף באירוע שככה דווקא כן לקחתי אותו למקום טוב, עזבו את האירועים, זאת אומרת, אל תנסו לשנות אירועים, תנסו לשנות פרשנות. זה גם מה שאני הבנתי ככה בשנה האחרונה, שאני מפסיק לנסות, זאת אומרת, אני אישית, היה לי עסק של שיווק עד לפני כמה חודשים, אז במקום לשנות את זה שלקוח לא ענה לי, אני רוצה פשוט לנתב את מה שאני אומר על זה למקום שהוא יכול יכול בסוף להשיג לי את המטרה, שזה לקוחות, שזה עוד כסף. וזה שאני אספר סיפור על לקוח, כמה הוא מעצבן, וכמה הוא לא מחויב, וכמה איך אנשים באים אליי כאלה, אז זה לא יוביל לשום מקום, זה לא יביא לי עוד לקוחות הרי, נכון? זה אולי רק ירחיק ממני אנשים. אז אחד הדברים זה מצחיק שאני אומר את זה, אבל הפציעה הזאת העירה אותי. והסיפור שאני מספר לעצמי בראש על זה, זה לגבי, זה סיפור כזה, זה בעצם, אלוהים כנראה עשה איזה משהו כדי לזעזע אותי פשוט, וכדי להוביל אותי למקום שאני גם ככה צריך להיות בו, ולמקום שהוא יותר נכון לי. וככה ממש לקחתי את זה. אגב, יש כמה סיפורים שאני מספר על זה, ומעבר לסיפור הזה, זה סיפור שאומר שאלוהים בא להראות לי פשוט כמה אני חזק. וככה, זאת אומרת, תחשבו איזה הבדל זה בין בן אדם שאומר, אפילו מבחינה גופנית זה משפיע. תחשבו איזה הבדל זה כשבן אדם בא ואומר לעצמו, בואנה, הפציעה הזו קרתה כי כנראה עשיתי משהו לא טוב בעבר, אז אני צריך להשלים עם זה. זה מה שהוא אומר לעצמו. וזה מוביל את כל ההתנהגות שלו לגבי הפציעה הזאת. הוא לא יעשה את הפיזיותרפיה לפציעה, שהוא לא יעשה את התרגילים, כי זה מגיע לו. הפציעה הזאת מגיעה לו. הוא אולי לא יעשה אפילו ניתוח, כי הוא ישלים המצב שלו. כאילו, אני מגיע איתכם לרמות, כאילו, זה יכול לשנות אשכרה התנהגות שלמה של בן אדם. אם הוא יחשוב שמגיע לו הפציעה. והוא יכול פתאום, לא יודע, אולי להיכנס לאיזשהו מצב רוח רע, או לנסות להבין מה הוא עשה לו בסדר, ולמה האלוהים מאשים אותו, או משהו כזה, אם זה נגיד מישהו דתי. אפשר לקחת את זה למקום הזה. אבל תחשבו כמה כוח זה נותן לי ביום יום, וכמה עוצמה זה נותן לי להתמודד מול הדבר הזה, גם כשכואבות לי הרגליים, וגם כשאני סחוט, וגם כשאני כזה מתבאס על זה פתאום, שאני אומר לעצמי שהפרשנות שאני נותן לזה זה, בונה, זה פשוט בא לי להראות את עצמי יותר חזק, זה בא להראות לי כמה כוח יש לי, וכנראה זה הסיבה שזה בא, וזה כנראה בא להסיט אותי למקום אחר. תחשבו כמה כוח יש לי, וזה אנרגיה שלא נגמרת, כי זה סיפור שלם שנמצא בתוכי, ואני ממשיך לספר אותו כל הזמן. וזה דוגמה טובה לאיך לפרש דברים, כי
בסופו של דבר כל אחד יכול לקחת את הפציעה הזאת למקום אחר, אבל אני פשוט לקחתי את זה ממקום של אוקיי, כנראה זה סימן, זה גם רציתי בדיוק לעזוב עבודה, וכאילו אוקיי, זה כנראה הסימן לעזוב את העבודה. זה הסימן לכמה דברים, זה הסימן להמשיך לעלות פוסטים נגיד לאינסטגרם שלי, שאהבתי לעשות את זה מאוד שעשיתי את זה בצבא. זה כנראה סימן לעשות דברים שאני כנראה רוצה לעשות, ולא היה לי זמן עד עכשיו, כי פשוט או שדחיתי את זה, או ששמתי את זה בסדר עדיפות נמוך, אבל זה כנראה סימן לעשות את זה, סימן כלשהו לעשות את זה. אז בוא נעשה את מה שאני רוצה לעשות. ולקחתי את זה למקום הזה של פשוט, אוקיי, איזה שינוי הפציעה הזאת מבקשת ממני לעשות, איזה שינוי היא מחפשת שאני אעשה. וזה הכוח של הפרשנות וזה הכוח של הפרשנות. עכשיו, אני באדם ששונא תיאוריה. אחד הסיבות שאני בחיים כנראה לא אלך לאוניברסיטה, מי יודע כמובן, אני פתוח להכל בסוף, אבל כנראה שלא, או אלך לאוניברסיטה או מכללה או משהו כזה, לא בגלל שאני לא אוהב ללמוד, אלא בגלל שרוב הדברים שם הם פשוט תיאוריה על תיאוריה על תיאוריה, מלמדים אותך איך הכלכלה נוצרה ובאיזה שנה אלברט זיגמן זובי המציא את השורש שלה. די, את מי זה מעניין? אני לא רוצה, כאילו, אותי זה לא מעניין, אוקיי? אם אני רוצה ללמוד משהו, אני לומד אותו בשביל לעשות אותו, לא בשביל ללמוד אותו. יש דברים כמו פסיכולוגיה נגיד, שאני לומד כי זה באמת מעניין אותי ומענה אותי, אבל אם אני רוצה לעסוק במשהו, אני לא ילך 4 שנים ויעשה עשרות אלפי שקלים בשביל ללמוד אותו. אני פשוט אלך לעשות קורס ב3,000 שקל שילמד מה זה, ולמד את הפרקטי, וזה 3 חודשים או חודשיים במקום 3 שנים. ו... וואי, למה סיפרתי את זה בכלל? וואי, לא זוכר. צריך להיזכר שנייה למה סיפרתי את זה. אוקיי. אני אומר בסופו של דבר אני באדם ששונא תיאוריה. אני מאוד אוהב פרקטיקה, מאוד אוהב לגשת לדברים כמו שהם, ולהכניס את זה לחיים איכשהו. אז מה שהייתי מציע לכם לעשות אה, בנושא הזה, זה קודם כל להסתכל על זה, כי זה לא יעזור שאני אגיד את זה בתכלס, זה יעזור להבין שזה לא משנה מה אני אגיד ומה לא אגיד, וזה לא משנה גם מי אני בכלל בתכלס. מה שבתכלס משנה זה שזה עובדה שאנחנו נותנים פירוש לכל דבר שקורה. זאת אומרת, זה לא המצאה שלי או משהו כזה, אלא, אלא פשוט תעצרו דקה מהחיים ואל תעשו כלום, ותתרכזו במחשבות שלכם ותבינו שיש בפנים סיפור שמתגלגל. אני לא ממציא את זה. והצד הראשון זה לראות שהדבר הזה אשכרה קיים. זה לא יעזור שאני אגיד לכם שזה קיים. אתם צריכים אשכרה לראות שהדבר הזה קיים, שיש לכם סיפור כמעט על כל דבר במציאות. אפילו על הבן אדם שמסתכל עליכם מוזר בתחנת אוטובוס. אני יודע שיש לכם סיפור עליו. אותי לא מחרטטים. אפילו הבחורה שהסתכלה עליכם שנכנסתם לבר. אפילו על אמא שלכם. על אמא שלי גם, לי יש סיפור. לכולם יש סיפור על כל דבר. אפילו על הפלאפון שלכם יש לכם סיפור. על השקע על הספר הזה שאתם רוצים לקרוא, על כל דבר יש לכם סיפור. אז הדבר הראשון זה בכלל לראות שקיים הסיפור הזה על כל דבר. והדבר שאני באמת רוצה שתעשו בשביל עצמכם, בשביל שזה
בשביל שהתוכן הזה באמת ישפיע איכשהו על החיים שלכם, זה, זה שתי דברים. זה א' כל, אשכרה לשבת עם דף ועט, או עם קובץ וורד, אני אוהב יותר קובץ וורד, ולחפש תחום בחיים שלכם, שאו שאין לכם, או שאתם מרגישים כזה חסרי אנרגיה לגביו, או שכאילו אין לכם כזה עוצמה לגביו, או כאילו אתם מרגישים איזשהו סוג של תקיעות, או חוסר בהירות שם, או משהו כזה. זאת אומרת, משהו שאתם מרגישים בו ככה, והצעד הראשון יהיה לחקור, אוקיי, איזה סיפור אני מספר לעצמי שם. אולי זה סיפור שאני אומר לעצמי שאני... בוא ניקח תחום קריירה, מישהו בן 26 שעדיין כאילו לא מצא את עצמו מבחינת קריירה. אולי אני מספר לעצמי שכזה בגלל שאני מסתכל על כל החברים שלי וכולם כזה, לא יודע, כולם כבר עם קריירה מסודרת וזה, ואחד עובד בהייטק ואחד סטנדאפיסט ואחד שחקן מאוד טוב, ואחד כזה עובד במחירות כבר הרבה זמן, וכאילו רק אני לא מצאתי את המקום שלי פה, אז בואנה, אולי משהו פה, אולי משהו דפוק, אולי אני בכלל צריך להיות מה שאימא שלי תמיד, אולי אימא שלי צדקה? זאת אומרת, אתם רוצים לזהות, אשכרה לכתוב את זה, מה עובר לכם במחשבות לגבי הדבר הזה, מה הסיפור שאתם מספרים לגבי הדבר הזה, מה אתם אומרים לעצמכם לגבי זה. וככה לרשום איזשהו חצי דף, או מה שיוצא לכם פשוט לגבי הדבר הזה. שזה אשכרה, שאתם תראו שזה אשכרה סיפור אה, אה, מתגלגל. ואם אתם לא מצליחים לגלגל את הסיפור הזה, או לא מצליחים לכתוב, אני יודע שיש אנשים שקצת יותר מאתגר אותם לכתוב ברצף, ולשים לב לזרם מחשבות, אז פשוט תשאלו על כל דבר שיוצא, על כל משפט שיוצא לכם, למה? ואז יצא לכם גלגול של מחשבות בלי שתעשו כלום. והדבר השני שהייתי מציע לכם לעשות, אחרי שאתם רואים קצת הסיפור, שכמובן אי אפשר למצוא אותו במלואו רוב הזמן, זה לבחור מה הסיפור החדש והחזק שאתם ממציאים על אותו דבר. אז זאת אומרת, משהו שאשכרה, וזה חייב להיות אישי, כן? זה לא יכול להיות סיפור כללי שאני אגיד לכם מה לספר. זה חייב להיות משהו שהוא יניע אתכם אישית. זאת אומרת, ייקח אתכם אישית ויוביל אתכם למקום זאת אומרת, אתם תקומו בבוקר ותגידו, אוקיי, זה הדבר זה הסיפור שלי, וזה מוביל אותי למקום טוב. אתם לא באמת תגידו את זה, זה פשוט סיפור שיוביל אתכם למקום יותר טוב. אז לדוגמה, אם זה המקום של הקריירה, במקום אולי אמא שלי צדקה או משהו כזה, כנראה מחכה לי, כנראה זה משהו כנראה זה פשוט משהו שמוביל אותי למקום יותר טוב. כנראה זה לא סתם. כנראה הסבל הזה מוביל להרבה תוצאות בהמשך. זאת אומרת, אני לא סתם, זה סיפור שלם, אני לא סתם סובל. כנראה לסבל הזה יש משמעות כלשהי, ואני פשוט אדע אותה בהמשך. אני לא רואה אותה כרגע, אבל אני הולך להיות הולך להיות לי קריירה מדהימה בהמשך, אני פשוט לא רואה את זה עכשיו, אני אפילו לא יודע במה. אבל בוא נשאר שנייה עם הסבל הזה, כי יש לו איזושהי משמעות כלשהי להמשך. אז סיפור זה לסבל הזה, לסבל שאני מרגיש עכשיו לגבי המצב שלי יש משמעות. בוא נמשיך עם זה, ובוא נמשיך להתקדם פשוט עם מה שקיים עכשיו. אם זה לעבוד בעבודה עכשיו שאני לא אוהב, אוקיי, לסבל הזה יש משמעות, אז אני יכול לעבוד בעבודה שאני לא אוהב. זאת אומרת, תמצאו משהו שבאמת ייתן לכם כוח להמשיך הלאה ולהמשיך לעשות ולהמשיך לפעול ולהמשיך לנסות דברים, ולכל אחד זה יהיה משהו שונה. זה לא חייב להיות סופר מורכב, זה יכול להיות אפילו קובץ וורד של דף אחד. אגב, זה יכול להיות אפילו, אם אתם ממש עצלנים ולא רוצים להשקיע ואתם ממש בטטות,
אני סתם צוחק, אבל אם יותר נוח לכם לעשות את זה בעל פה, אז פשוט תשאלו את כל הדברים האלה בעל פה ותמצאו תחום שהוא לא כל כך, אתם מרגישים בו תקועים, ופשוט ותמצאו מה הסיפור שאתם מספרים שם, ותבחרו איזושהי עובדה חדשה על התחום הזה, איזשהו סיפור חדש. נתתי לכם דוגמה גם איך לעשות את זה. וזהו, זה הנושא שעלה לי. האמת שרציתי בכלל לדבר על נושא שאומר לקחת את החיים בכלילות, שהיה לי ככה כמה גם נקודות להעלות על זה, שזה אחד הדברים שבאמת הכי עזרו לי כאילו לפאקינג לשים זין על הכל. ולעשות פשוט מה שבא לי יותר בחיים האלה. ו... אבל זה משהו שאני אדבר איתכם עליו פשוט בפודקאסט הבא, או בפודקאסטים הבאים, או something like that. בואו נלמד אנגלית עכשיו, זה כיף. אז חברים, אני מקווה שנהניתם מהפודקאסט. כשאני ככה יחלים יותר מהפציעה, אני גם אביא לפה אנשים מעניינים, כי אני מאוד אוהב שיחות עם אנשים, מאוד אוהב כזה לדבר, מאוד אוהב לשמוע דעות. מאוד אוהב לפתח אינטראקציה, בכללי אני מעדיף לעשות את זה באולפן מאשר ככה בחדר שלי פה, אז שאני קצת יחלים מהפציעה, נרים פה את הפאקינג פודקאסט מדרגה אחת למעלה, אבל חשוב לי לעשות לכם תוכן, והעיקר זה התוכן, אז אם נהניתם, תשתפו לחברים, תפרגנו למישהו שאולי זה יכול לעזור לו, אפילו תשתפו את זה, זה לא כזה משנה איך תשתפו את זה, אולי פשוט שלחו לינק, או אולי פשוט תספרו מה למדתם, אבל אם נהניתם אז פשוט תפיצו את זה הלאה. אוהב אתכם, נתראה בו בכל יום רביעי, ושיהיה לילה טוב, חיים טובים, ותודה שהאזנתם.